שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס, ובווידאו הזה אני רוצה לדבר על פיצ'רים שקיימים באנדרואיד שהייתי מאוד רוצה לראות ב-iOS. אמנם iOS היא מערכת הפעלה מתקדמת עם הרבה יכולות, אבל יש מספר דברים שהייתי רוצה לראות את אפל מוסיפה למערכת ההפעלה. אז לפני שנתחיל עם הרשימה, כמו תמיד לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל התראות אם תרצו לקבל הודעה ישירות למכשיר שלכם על כל וידאו חדש שאני מעלה. אז בואו נתחיל. אז הפיצ'ר הראשון הוא פיצול מסך. באנדרואיד זה נמצא כבר הרבה מאוד זמן, וניתן להפעיל את זה בקלות. הייתי מאוד רוצה לראות את זה כבר ב-iOS. למי שלא זוכר, אייפון 10S Max שוחרר ב-2018, ואפל עדיין לא הוסיפה פיצול מסך ב-iOS. הפיצ'ר הזה באמת יכול לנצל את גודל המסך של האייפון, וחבל. פיצול מסך קיים באייפדים כבר שנים, ואני מאוד מקווה שזה יגיע לאייפונים בקרוב. הפיצ'ר הבא שהייתי רוצה לראות ב-iOS, הוא יותר אפשרויות בעיצוב מסך הבית. באנדרואיד אפשר לשנות את המיקום של האייקונים שלכם בצורה יותר חופשית, אפשר גם לשנות את עיצוב האייקונים בקלות, וגם להתקין לאנצ'רים שמשנים לגמרי את העיצוב של הטלפון שלכם. אמנם אפל תוסיף ב-iOS 16 אפשרויות חדשות לעיצוב מסך הנעילה, דרך תפריט חדש, אבל זה עדיין מוגבל למה שאפל מחליטה. נקווה שזה ישתנה בעתיד, ואפל תאפשר לנו, המשתמשים, יותר חופש. הפיצ'ר השלישי שהייתי רוצה לראות ב-iOS, זה היכולת להתקין אפליקציות מחוץ לסביבה של האפסטור. באנדרואיד, אתם למעשה יכולים להתקין אפליקציות מכל אתר ולא כפופים לאפסטור. הייתי רוצה לראות את אפל מיישמת את זה גם ב-iOS. אני יודע שכל מה שאפל מנסה לעשות זה מטעמי אבטחה, אבל עם כל הכבוד, במק אפשר להוריד אפליקציות מהאינטרנט ולא רק מהאפסטור של המק. אז מה ההבדל? הפיצ'ר הרביעי זה גישה יותר רחבה למערכת הקבצים המובנית. באנדרואיד ניתן לגשת למערכת הקבצים של המכשיר שלכם בקלות ובלי תוכנות צד שלישי. מי שמשתמש באנדרואיד יודע על מה אני מדבר. iOS אומנם יותר ידידותי למשתמש, אבל אנחנו רוצים יכולות ניהול כאלה. יש אפליקציות כמו 3U Tools או iMazing, והייתי רוצה לראות שאפל תיצור יישום מובנה לניהול הקבצים ב-iOS, להוספה ומחיקת קבצים בקלות. הפיצ'ר האחרון הוא עדכונים נפרדים לאפליקציות מובנות. באנדרואיד, גוגל משחררת עדכונים לאפליקציות המובנות, כמו הודעות, טלפון, מחשבון, שעון ועוד. אבל ב-iOS, כדי לקבל עדכון לתיקוני באגים או לפיצ'רים חדשים באותן אפליקציות מובנות, אנחנו צריכים לחכות שאפל תעדכן את כל מערכת ההפעלה. אז בעתיד הייתי רוצה לראות את אפל משלבת עדכונים דרך האפסטור לאפליקציות כמו ספארי, הודעות, גלריית תמונות ועוד. וזהו, זאת הרשימה שלי. מה דעתכם? חשוב לציין שאני לא מתכוון להחליף טלפון מחר, כן? פשוט אלה פיצ'רים נחוצים באייפון שאישית הייתי מאוד רוצה לראות. במיוחד שהפיצ'רים האלה קיימים במק, וחלק מהם, כמו פיצול מסך, קיים כבר באייפד. אז איזה פיצ'רים שקיימים באנדרואיד הייתם רוצים לראות ב-iOS? אני אשמח לקרוא בתגובות, אז עד הוידאו הבא.